פסיפסים שנקרא מוזיאון השומרוני הטוב, ועוד שנייה נסביר את המקור של השם ואיך כל הסיפור הזה התגלגל. אבל נתחיל עם הסיפור המאוד מפורסם של השומרוני הטוב. אז בואו נתחיל מזה קודם כל, מה כתוב בברית החדשה. כתוב בברית החדשה ככה, שאלו תלמידיו את ישו הנוצרי, מהו שכתוב בתורה ואהבת לרעך כמוך? כלומר, הם יושבים באיזשהו בית מדרש, לא יודע, אולי בנצרת, אולי לא יודע, במקום אחר, והם מתפלפלים. מה זה ואהבת לרעך כמוך? כלומר, עד איפה מגיעה האהבה שלך לזולת? זה מה שהם רוצים ללמוד, התלמידים. בסדר? אמר, אמשול לכם משל. משל לאדם שעבר בדרך. אבל אני מדגיש את המילה משל, כי זה לא, בן אדם לא הלך בדרך. הסיפור שהוא מספר להם. משל לאדם שהלך בדרך מיריחו לירושלים. הוא עולה נבך, 41 מעלות למטה, חם לו, צמא לו, אמצע אוגוסט, כולו מברוס, כן? ובאו שודדים. ובאו השודדים ולקחו לו את, את הכסף, ולקחו לו את המים, נתנו לו כמה בעיתות, הוא נהיה צולע, והתחיל לדדות בדרך. אם הוא יישאר במקום, הוא ימות, אז הוא מתחיל לצלוע בדרך, בדרך יריחו ירושלים. עבר לידו כהן ולא עזר לו. עבר לידו לוי ולא עזר לו. עבר לידו שומרוני ועזר לו. זהו שכתוב בתורה, ואהבת לרעך כמוך. סוף ציטוט מהברית החדשה. כלומר, במילים אחרות, מה בעצם מספר לנו הלימוד הזה? שמה שכתוב בתורה, ואהבת לרעך כמוך, זה לא רעך יהודי, אלא אפילו רעך נוכרי. אוקיי? וזה בעצם מספר את הסיפור הראשון של הנצרות שיוצאת החוצה. הנוצרים הראשונים היו יהודים פר אקסלנס, היו יהודים לכל דבר ועניין, חיו כיהודים, מתו כיהודים ונקברו כיהודים. אבל איזשהו ניצן ראשון שרומז את זה שבעצם מהות התורה היא להתפשט גם לנוכרים, נעוצה במשל הזה של השומרוני. כלומר, הכהן לא עזר לו, הלוי לא עזר לו, ואותו שומרוני, למרות שהשומרונים והיהודים בתקופת סוף ימי בית שני, זה שני עמים שנלחמים אחד בשני, שני עמים ששונאים אחד את השני, אז השומרוני כן עזר לו. וזהו שכתוב בתורה, ואהבת לרעך כמוך. וזה נקרא משל, בסדר? זה לא שבאמת היה, אנשים לפעמים מתבלבלים, זה לא שבאמת היה בן אדם שהלך ובאו אליו שודדים ובא שומרוני והציל אותו, זה הכל איזשהו לימוד כזה. זה מעמיד את הכהנים ואת הלווים במצב לא נעים. נכון, זה בדיוק מעמיד את מה שישו עושה, כלומר מעמיד את הכהנים והלווים באור של מושחתים שלא עוזרים לאנשים. מה זה? כן, שיקחו אותו על הגב. לא, שומרוני עושה הרבה יותר מזה, הוא שם אותו על החמור שלו. שם אותו על החמור, נכון. משלם לבעל הפונדק שתפל בו הלאה. הוא אקטיביות. יפה, עכשיו, אז מה העקרונות שאנחנו שומעים, אנחנו אומרים הגיאוגרפיים שאנחנו שומעים בסיפור הזה? א', שיש דרך ירושלים יריחו, שאנשים נעים בה, הלוך חזור, בסדר? אמר פה אחד החברים, הוא מובא שם בהמשך המשל גם, שהוא לוקח אותו לפונדק, אולי הפונדק הזה שנמצא ממול, שנקרא חאן אל אחמר, כלומר, החניון האדום, אולי נמצא פה, מאחורינו, איפה שהגג הזה, יש פה עוד אכסניה, כלומר, באמצע הדרך שבין ירושלים ליריחו היו כל מיני אכסניות. והיה פה אתר ארכיאולוגי קטן ונטוש, עד לפני בערך 10 שנים. לפני 10 שנים, הגו רעיון במה שנקרא קמת ארכיאולוגיה. מה זה קמת? קמת זה ראשי דברות של קצין מטה, כלומר, חוק שימור העתיקות ביהודה ושומרון בנוי אחרת מאשר בחלק השני של מדינת ישראל. כלומר, שם זה רשות העתיקות, ופה זה מכוח קמת ארכיאולוגיה. ובעצם הם הגו רעיון לשפץ את המקום הזה, שאמרתי, היה עמד נטוש ומוזנח, ובעצם בואו נהפוך את זה למוקד. הרי
בסיפור של השומרוני הטוב מופיעים יהודים, שומרונים ונוצרים. אז אמרו, בוא ניקח כל מיני ממצאים ארכיאולוגיים שקשורים לשלושת הדתות הללו, יהודים, שומרונים, נוצרים, ונהפוך את זה למוזיאון. ואמרו ועשו, והקימו במקום הזה מוזיאון שבעצם הוא מחולק לכמה חדרים, חדר ליהודים, חדר לשומרונים, וכל המושאר המוזיאון לנוצרים, בסדר? כל מיני ממצאים ופסיפסים שנמצאו פה, שנמצאו בכלל ביהודה ושומרון, בסדר? אז אנחנו ניכנס, סיפר לנו שיש לפה איזשהו חיזיון אור קולי חדש, אז ניכנס, נראה אותו, אני לא ראיתי אותו עדיין, ואז ניכנס פנימה למבנה שמאחורינו, וגם יהיה פחות רוח וקר, וגם נוכל להסביר ככה על הממצאים. יש טכניקות היום. כאילו זה הכל שלם או בחלקים ובונים? שנייה, אחי, אני צריך לעשות את זה, שאתה עושה את זה. אתה עושה הכל. נו, למה לא? כן, אני מה שאנחנו... שנייה. משהו אחד שלא אמרתי. אני, התכנון שלי שזאת... אני קיצור מתלבט, הסיבוב פה ייקח לנו איזה חצי שעה, 3/4 שעה. אני בקשר עם חבר שנמצא בנחל שילו. אז כרגע הנחל לא זורם. אמרתי לו שיעדכן אותנו, אם משהו ישתנה, אז אנחנו ניסע לשם. אם לא, אנחנו נסיים פה. בסדר? אז רק ככה שאנשים יתחברו, כלומר, פה זה סיבוב של איזה חצי שעה, 40 דקות, משהו כזה. כן, כמו שאמרנו, בעצם המוזיאון בנוי משלושה חלקים לא שווים. יש חדר אחד ליהודים, שני חדרים לשומרונים וכל השאר לנוצרים, בסדר? לא שווה כמו. מה? זהו, אז אנחנו בחדר היהודי. כל מיני כתובות פסיפס מבתי כנסת בכל מיני מקומות. אחד הבתי כנסת הכי מפורסמים בעזה, עם כתובת שכתוב דוד. זה רפליקה, רפליקה זה העתק של פסיפס שנמצא בבית כנסת ביריחו, בית כנסת שנקרא שלום על ישראל, כלומר בכתובת כתוב שלום על ישראל, המקורי נמצא שם, אנחנו מבקרים שם לפעמים. צלבים, לא יומן. צלבים. לא, זה... היום לא היו עושים דבר כזה בבית כנסת. ודאי שלא, ודאי שלא. שימו לב למשהו מעניין, זה כמובן מנורה, שזה סימן יהודי מובהק, שופר, וכמובן זה... לולב. זה לולב? זה לולב, כנף דברים. מה זה? זית. לא, זה לא זית. מה זה? זה לולב פתוח. יפה. לולב פתוח בעברית זה ענף. והסיבה מעניינת שבעצם היה מחלוקת במחקר בתחילת הדרך, האם הבית כנסת הזה היה בית כנסת יהודי? או אולי בית כנסת שומרוני, כי אחת מהמחלוקות בין היהודים לשומרונים זה לגבי מצוות הלולב. האם הלולב זה מה שאנחנו מכירים, הסגור הזה, בסדר, שאנחנו נוטלים, או כמו שאומרים השומרונים שהם בעצם שמים את הענף של הדקל שאנחנו שמים בסכך, הם אומרים שזה הלולב, בסדר? אבל לפי עוד איתורים ולפי התקופה זה די ברור שזה בית כנסת יהודאי שפעל במאות השישית, שביעית. היו רואים שלום על ישראל או שלום על שומרון? אבל תראה את הרגל של המנורה. נכון, מה עוד אפשר להגיד? אז זהו, בית כנסת הזה נמצא ביריחו, אנחנו מבקרים שם, אפשר להגיע לשם, להתפלל. דרך אגב, שתכירו, יש שם כמעט כל שבוע כניסה של מתפללים. הבית כנסת נמצא במרכז יריחו ובחינת הצבא וזה. עוד כתובות פסיפס מסוסיה. בואו נראה. לא, זה לא ברן ברית, זה דחיר לטב. גם, זה שנייה, נגיד שנייה. קוראים לה בת, בת. דחיר, בואו נקרא. דחירה לטב. לטב. איך קוראים לה? דחירה לטב. כן, דחירה. דחירה. זכור לצור. כן. והיא, בת, זה אישה. נכון. שנייה.
לא מצליח לזהות את כל המילים. בית כנסת נוסף שנמצא ביריחו של היום, ויריחו של היום יותר גדולה מיריחו של פעם, זה בית כנסת שאנחנו קוראים לו בית כנסת בנערן. הוא נמצא, מי שמכיר, בחלק הצפון מזרחי של, צפון מערבי של יריחו, לא רחוק מהיישוב מבואות יריחו, מי שמכיר. בית כנסת מאוד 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 גדול, הגילוי של הבית כנסת זה גם סיפור מעניין. מלחמת העולם הראשונה בין הבריטים לטורקים, הטורקים יורים איזה פגז, החבר'ה קמים בבוקר, אומרים מה שמעת, התפוצץ משהו, בוא נלך לראות איפה זה נחת, והפגז איפה שנחת, הוא עשה מכתש כזה של הפצצה, ונפל על רצפת הפסיפס הזה של בית כנסת מאוד מאוד גדול עם, עם כתובות מרגשות, ובמרכז במרכז בית הכנסת משהו מעניין שנקרא גלגל מזלות. מה זה גלגל מזלות? גלגל מזלות זה בעצם חלוקה של 12 חודשי השנה עם התקופות, ואנחנו מכירים גלגלי מזלות בבית כנסת, בבית אלפא, בחמת טבריה, תנו לי עוד דוגמאות, בכפר נחום, בהרבה מאוד מקומות אנחנו מכירים את זה, בציפורי, ומה שמעניין זה שגלגל מזלות, חלק מהאלמנטים שנמצאים בו זה בעלי חיים, זה דמויות של גברים, של נשים, חלקם עם בגדים, חלקם בלי בגדים, כלומר לא בטוח שזה היה עובר היום בבית כנסת שלנו ביישוב, אבל זה שם. ודבר נוסף, אולי הדבר שאולי הכי צורם לעין, נקרא לזה ההלכתית שלנו, זה שבמרכז גלגל מזלות רואים דמות עם ציור של שמש, עם, נכון, תודה רבה, עם שיער ככה ארוך מתבדר, זה הליוס. הליוס אל השמש הרומי, כלומר, כמו שתשימו היום, לא יודע מה, צלב בגודל של מטר על מטר במרכז בית הכנסת. זה המשל וזה הנמשל. אבל זה שם, אנחנו אומרים, אילולא זה היה שם, אף אחד לא היה מעלה על דעתו לשים את זה, אז זה בית הכנסת בנערן. אז אמרנו, סוסיה, כמובן, גם אתר מוכר מתקופת המשנה בדרום הר חברון, עבר כל מיני שחזורים כן, הנה, זה בית הכנסת בסוסיה, מי שלעצה לו, הכניסה בולטת ממזרח. מה שמעניין בבית כנסת הזה, שהוא בעצם מקיים את ההלכה הקדומה. אנחנו יודעים שלפי ההלכה הקדומה, החזן היה עומד לא כמו בבתי כנסת שלנו במקום מוגבה, אלא להפך. הוא היה במקום הנמוך של בית הכנסת, ובעצם האנשים התפללו פה. כלומר, פה למטה נמצא החזן, ופה על הספסלים יושבים הקהל. כלומר, שזה למעשה ההלכה המקורית. במשנה כתוב שאין תפילתו של אדם נשמעת אלא ממקום נמוך. כלומר, באמת במקור החזן, החזן במקור היה נמצא במקום הנמוך. בואו נציץ בחדר למה שינו? הרבה דברים השתנו. אם זה היה הדבר היחידי שמשתנה. לא יודע. יכול לנסות להיכנס. לא יודע מה זה. כשאנחנו היינו שם, היו שם ביקורים, זה אני יודע, אנשים שהם מטיילים שם. כל הסיפורים שהם יורים וחצי נופל בפנים, משהו נפל. מה שהכתיר. טוב, אז כן. אולי מחבלים שלא לראות. אז הדת הבאה שבעצם מיוצגת, הדת הבאה שמיוצגת פה במוזיאון זה השומרונים. 60 שניות, מי הם השומרונים? השומרונים רואים את עצמם כשבטי אפרים ומנשה שלא גלו בגלות מה שנקרא עשרת השבטים במאה השמינית לפני הספירה. אנחנו יודעים שהייתה גלות עשרת השבטים, ואחרי 150 שנה גלות יהודה, בסדר? ובין לבין יש יישוב יהודי ביהודה ואין יישוב ישראלי בשומרון. אז אלו השומרונים. השומרונים מקיימים את המצוות שכתובות בתורה, לא בתנך, בסדר? אין להם את אליהו הנביא, שנייה, את תורה שבעל פה, אין להם אליהו הנביא, ירמיהו, ישעיהו וכל החברים, בסדר? לא קיימים בלקסיקון,
הם מקיימים בעצם את המצוות שכתובות בתורה, וגם זה עם כל מיני שינויים, כשבעצם השינוי הכי משמעותי זה שהמסורת השומרונית לקחה את הר גריזים, שנמצא מדרום לשכם, ואמרה שהוא המקום המקודש, בסדר? אפשר לראות פה חלק מהחגים שלהם, קורבן הפסח, דרך אגב 60 שניות מי שירצה לראות את הזבח של הפסח, זה יוצא יום לפני ליל הסדר שלנו, אנחנו עושים לשם הטיול לראות את זה, כן להר גריזים, הם שוחטים כבשים, איפה הכבשים? הלכו, לא צילמו את הכבשים, בסדר, אכלו אותם. זה האור, זה האור שנשרף, כן, כתוב שהכל, כל מה שיונה אחד צריך להישרף. זה התפילה שלפני השחיטה, זה בית הכנסת השומרוני, בית הכנסת השומרוני בהר גריזים מכוון לפסגת ההר, שוב, בגלל האמונה שהמקום הקדוש הוא הר גריזים. לפי המסורת השומרונית, בהר גריזים הייתה עקדת יצחק, בהר גריזים בנה נוח את המזבח, בהר גריזים עמד המשכן, בהר גריזים ייבנה המקדש לעתיד לבוא. סוכות של השומרונים, מה שמעניין בזה זה שזה נמצא בתוך הבית, בסדר? זה תוך הבית, זה הסלון. הסכך בנוי מפירות, בסדר? אומרים השומרונים שמה שכתוב בתורה, פרי עץ הדר, מה זה הדר? הדר זה יופי, כל דבר שהוא יפה, גם פלפל חריף. הוא יפה, בסדר? ולכן הוא תמיד מופיע שם בסוכות. הנה שוב, זה בית הכנסת. אז זה השומרונים. השומרונים, מה היה גבול הגזרה שלהם, גבול המחייה שלהם? הוא נע ונד לפי הגודל שלהם. השומרונים בתקופה הביזנטית היו עם מאוד מאוד גדול, כנראה של קרוב למיליון וחצי בני אדם. שחטו אותם. נכון, הביזנטים, כולם שחטו אותם. הביזנטים, היהודים. המוסלמים, כל מי שעבר שחט אותם, ולכן הם הלכו והתמעטו, אבל בחפירות ארכיאולוגיות מוצאים בעצם את השרידים שלהם. תראו, זה בית כנסת בשעלבים, מצד אחד, יש בתי כנסת שומרונים בקרמל, יש בית כנסת שומרונים בבית שען, מה? יש סימן מאוד מובהק ודי ברור, כיוון התפילה. האם כיוון התפילה הוא לירושלים או על כיוון להר גריזים, ויש עוד דברים, אבל זה כאילו, כאילו נכנסת לזה, ראית את זה אחרי שנייה. גם בשרון יש שתי מקומות. מה זה? גם בשרון יש שתי מקומות. בשרון? או בשומרון, בסיבור. בשומרון יש מלא, בשומרון יש מלא בתי כנסת שומרונים. שוב, המוקד הוא הר גריזים, הנה זה הר גריזים, תצלו מאוד יפה בשלג. זה לפי המסורת השומרונים. אומרים שבעצם כמו שלנו יש את אבן השתייה שהיא המקום המקודש, אז לשומרונים יש אבן שנקראת גבעת עולם, כן? לא ברבים, ביחיד. אצלנו בתורה כתוב מגד גבעות עולם, אצלנו כתוב מגד גבעת עולם. אז זה גבעת עולם, פה זה תמונה, מי שיצא לו לבקר באתר ארכיאולוגי בהר גריזים, זה פה המגרש החנייה, בסדר? פה הולכים וזה נמצא ככה משמאלך. ודבר נוסף שיש בהר גריזים, זה בעצם שרידים של כנסייה מתומנת, 8 צלעות, שבמרכז שלה אנחנו חושבים ששם הייתה גבעת עולם המקורית, ושמה שעשו השלטונות הביזנטים כנגד הנוצרים, כנגד השומרונים, זה בעצם לבנות מבנה דת על האתר שלהם, זה בעצם אקט של השפלה. בואו ככה למי שלא מתמקם, אז זה הר גריזים, זה הר עיבל, זאת שכם, בסדר? פה זה קבר יוסף, במקום הזה, זה אלון מורה מי שמכיר, זה הדבר הזה. זה הכתב השומרוני למטה, הכתב השומרוני הוא בעצם בן דוד של הכתב העברי הקדום, אותם עקרונות, זה למשל מה שכתוב פה זה 10 הדיברות. אחד ההבדלים המשמעותיים בין התורה שלנו לתורה השומרונית, זה שבתורה השומרונית אחת מ10 הדיברות, היא הציווי לבנות מזבח בהר גריזים. בסדר? אצלנו אין לזה לא זכר, אנחנו אומרים לא זכר ולא זכר. כתובות שנמצאו באתר ארכיאולוגי בהר גריזים, זה אולי הדבר הקטן הזה, זה אולי הדבר שבאותי לפחות הכי מרגש, מה שכתוב פה זה יוד קי וו קי. כלומר, שם השם, השומרונים רואים את עצמם כעובדים את אלוהי ישראל. אנחנו רואים אותם כסוג של גויים, אולי קוטים, אולי לא קוטים, אולי כן מקיימים מצוות, לא מקיימים, הם רואים את עצמם כעובדים את אלוהי ישראל.
בסדר? זה האמונה שלהם, ולכן זה כל כך משמעותי. רצפות הפסיפס שם, בית כנסת במקום שנקרא אל חירבה, מתחת ליישוב שווי שומרון. דבר נוסף ומעניין בפסיפס הזה, זה כמובן מוטיבים, מוטיבים שקשורים לאמונה היהודית, יש פה מנורה וכו', ובעצם הדבר הזה בעצם קשור למחלוקת מאוד גדולה במחקר. לפי האמונה השומרונית, מעולם לא היה מקדש בנוי של אבן בהר גריזים. לפי האמונה השומרונית, רק לעתיד לבוא, יבוא המשיח ואיתו יביא את המקדש שיהיה בהר גריזים. אנחנו רואים פה מקדש, זה מקדש, בסדר? זה הפרוכת. זה הפרוכת, ולכן החוקרים לא מקבלים את הטענה של השומרונים, ואומרים שוודאי וודאי שהיה מקדש בהר גריזים, שאנחנו גם כנראה יודעים מתי הוא נחרב, אותו מקדש, במאה השנייה לפני הספירה. בואו נעבור לחדר הבא. מה זה פה? היה פה בור שהיו זורקים פה כל מיני... הופה. מה זה? הם מכחישים את שיוחנן הקונוס שרף לו את המקדש? כן. אז איפה המקור שלנו? זה יוסף בן מתתיהו מספר. רק הוא? במכבים זה לא מופיע? אני לא זוכר. יוסף בן מתתיהו כותב את זה מפורש. ספר מכבים אני לא זוכר. באיזה ספר זה? לא, יוסף בן מתתיהו מספר על יוחנן הקונוס ששרף את המקדש השומרוני בהר גריזים. החדר הזה... זה פסיפסים ממקום שנקרא חירבת סמרה. סמרה זה השם, השם כאילו הערבי סלש האנגלי של השומרונים, כן? סמריטן. בדיוק, איך אמרת? סמריטן. כן, ככה אומרים שומרונים באנגלית. ליד עיניו? בדיוק, ליד עיניו, כן, מעל עיניו, בין עיניו לאבני חפץ. גם אתר מאוד מאוד יפה. כלומר, השומרונים השקיעו בבתי הכנסת. בסדר? כלומר, זה לא, נגיד כשאתה נכנס לשם, אז זה מאוד מאוד ברור שזה בית כנסת שומרוני, אתה רואה, הכניסה היא ממש מול הר גריזים, הר גריזים נמצא מולך, זה ממש ממש בולט. יש דמות מאוד מאוד חשובה, נקרא לזה בהיסטוריה השומרונית, דמות של בן אדם ששמו היה בבא רבא. במסורות שלהם כתוב שבבא רבא בנה לא פחות ולא יותר שבע כנסיות. כנסיות שאנחנו אומרים בלשון התלמוד זה מה שאנחנו קוראים בית כנסת. בסדר? כנישתא דהר גריזים, כנישתא דמקברים באהרון ושבעים הזקנים. כלומר, רשימה שלמה של בתי כנסת שהוא בנה, היה מנהיג מאוד מאוד חשוב במאה החמישית לספירה, שזה בעצם שיא ההתפשטות של השומרונים, כי מה שקורה בנקודת זמן הזאת, פחות או יותר בשנים 400 ו, השומרונים, בגלל שהם כנראה בני דודים שלנו, אם נרצה או לא נרצה, היו עם מאוד מרדן, כמונו, שמרדנו באימפריה הרומית שוב ושוב, וכנראה זה לא עשה לנו הכי טוב. אז גם השומרונים, סליחה, מרדו בשלטונות הביזנטים, שלוש מרידות ב-434 ועוד זה, וכל מרידה כזאת קיצרו אותם באיזה חמישית, ובעצם שם, משם, מהנקודת זמן הזאת, השומרונים ככה מאוד נופלים. בתחילת המאה ה-20, השומרונים היו על סף להיכחד מן העולם. כלומר, למשל, החג הכי חשוב שלהם, וככה שתמיד היו באים, זה היה חג הפסח. ואז תמיד היו באים אליהם, למשל יצחק בן צבי, שמבקר אותם בשנות ה-20 של המאה שעברה, כותב, היינו עדים, הוא כותב, היינו עדים לראייתו, או משהו כזה, של החג הפסח העברי האחרון, שלעולם לא ייראה עוד, כי השומרונים הם אומה נכחדת. כן? ככה כתבו עליהם לפני בערך 100 שנה.
היום השומרונים הלכו והתאוששו, היום הקהילה המונה בערך 870 נפש, חצי גרים באגריזים, חצי גרים בחולון, יש קהילה, מי שלא מכיר, גם קהילה בחולון, ובחגים אז גם כולם באים לחגוג באגריזים, כי זה בעצם המקום הקדוש. לחולון הם הגיעו אחרי יפו, כלומר, במקור השומרונים היו גרים בשכם, לא איפה שמי שביקר אותם למעלה, זה שכונה חדשה. השומרונים היו גרים בשכם, בשכונה שנקראת חרטל יסמינה, למטה ליד הקסבה, ומשפחה פשוט משם עברה ליפו. כשאני אומר משפחה זה לא אבא אמא שני ילדים, אלא המשפחה הגרעינית. בסדר? הם עברו ליפו. ואז מה שנוצר אחרי 48, שבעצם יש ביפו כמה משפחות, ויש בשכם כמה משפחות. אז מי שבעצם עזר להם, בן צבי, יצחק בן צבי, עזר להם ובעצם בנה להם איזושהי שכונה קטנה בחולון, ואז הם עברו מיפו לחולון, והם הלכו וגדלו שם, ובמקביל הם היו מגיעים חלק מההסכמים שבין ישראל לירדן, בתקופה שבין המלחמות, בין 48 ל-67, היו כל מיני הסדרים, נכון, על מעבר למובלט בהר הצופים ועוד כל מיני כאלה, אז חלק מזה זה היה ששומרונים חולונים, כלומר ישראלים, יוכלו לבקר בהר גריזים שהיה בידי ממשלת ירדן. בסדר? כלומר, הם צריכים לצאת ולחזור, זה גם היה חלק מהסיפור. קוריוז קטן שהשומרונים מאמינים בו, בחג הפסח האחרון, של 67, תפשין כף זין, אנחנו תקופת המתיחות שלפני מלחמת ששת הימים, והירדנים לא הסכימו שהם יבואו, החבר'ה החולונים לא נתנו להם להיכנס, ולשומרונים שגרו בישראל היה ככה צער גדול מהסיפור הזה, ואז אמר להם אחד הכהנים, אתם תראו שאנחנו עוד נחגוג שם את שבועות. וככה הלאה, יאללה. בואו נעבור לחדר הנוצרי. אחרי הפלסטינאים, אחרי חיים שם עכשיו. לא, סבבה. לא. של המוזיאון, כל מיני כתובות, כנסיות כמובן באזור שילו, שני אלה כנסיות קדומות, למשל הכתובת הזאת נתגלתה לפני 6-7 שנים בערך, ומה שמיוחד בכתובת הזאת זה שבעצם השם שילו הופיע בכתובת, כלומר, אנחנו שאנחנו מגיעים לאתר ארכיאולוגי לחברון, לעיר דוד, לחצור, למגידו, איך אנחנו יודעים שזה חצור? מי סיפר לנו? אולי זה באר שבע, כן? איך אנחנו יודעים שאנחנו מגיעים לתל באר שבע שזה באר שבע? אולי עובדים עלינו כל המורה דרך וזה בעצם משהו אחר. בסדר? אז יש כל מיני עקרונות, אבל נדיר מאוד למצוא בחפירות ארכיאולוגיות, למצוא כתובת, לא יודע מה, ברוכים הבאים לחברון, ברוכים הבאים לירושלים, זה דברים שלא מוצאים. סיון, בסדר? שילו בלטינית, בסדר? כל מה, לקרוא את כל מה שכתוב בכתובת, אני לא יודע, את התרגום אני יודע, זה, מה זה? זה דופקת? לא, זה המקורי. זה המקור? זה המקור. כן, כן, זה המקור, הפוך. בשילו, היום, עם בטיול הבא שלנו, אנחנו אומרים, נלך לשילו, אז מה שיש שם זה בעצם את העתק של זה, כלומר זה האורגינל. אז אדוננו ברך את עבדיך תושבי שילו, משהו כזה כתוב פה בכתובת הזאת. מה זה הדבר היפה והמיוחד הזה? זה עמוד, נכון? והוא מאוד מאוד יפה, והוא בנוי מחומר שאין אותו בארץ ישראל. שנקרא גרנית, נכון? שיש. לא, אין את זה בארץ. גרנית יש שם בלעד. כן, אבל דבר כזה הביאו להר גריזים, בסדר? לכנסייה, מישהו באיטליה, העמיס את זה על ספינה, הוריד את זה בקיסריה, בקיסריה שמו את זה על חמור, החמור באמצע מת, כי זה עלייה גבוהה, זה 800 מטר לטפס, הביאו חמור אחר, בסדר? כדי להביא את הדבר היפה הזה לכנסייה בהר גריזים.
בניסן, לא, אני לא אהיה. דיברנו כשהיינו בסנט ג'ורג' דיברנו כשהיינו בסנט ג'ורג' דיברנו על תנועת הנזירות, מה שנקרא נזירות מדבר יהודה. אז אחד המנזרים הגדולים והמשמעותיים נמצא בחפירות ארכיאולוגיות כשבנו את מעלה אדומים, או יותר נכון כשבנו את האזור תעשייה שיש פה. מישהו מעלה אדומים במקרה? מישהו עושה פה קניות ברמי לוי במישור? כן? יש פה מישהו כזה? לא, אז מול רמי לוי של מישור אדומים, צד השני של הכביש, בעצם נמצא כנסייה, מנזר, סליחה, להבדיל, שנקרא מרטיריוס. הנה הוא פה, זה מעלה אדומים לפני הרבה שנים. ובעצם מספר לנו את הסיפור של מנזר שיתופי. בואו תתקרבו לפה. בסדר? אפשר קודם כל לראות שהם חיו לא רע. זוכרים? דיברנו על זה שאם בהתחלה כל הדמויות, חריטון ומרטיריוס ומר סבא וכל מיני שמות שמאוד מאוד חשובים לנצרות, שאנשים שבעצם קראו ללכת למדבר, אבל מאוד מאוד מהר מה שקורה, הם הופכים להיות הדמויות הדומיננטיות בכנסייה הנוצרית, ולכן הם נהיים מאוד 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 עשירים. כלומר, הם שיצאו כאילו, שוב, כאנטיתזה לעושר של הכנסייה, בבת אחת, לא בבת אחת, אבל מאוד מאוד מהר מוצאים את עצמם. זה, אז אפשר לראות פה את הכלים, בסדר? כלומר, לא אכלו פה ביד. כלים מכלים שונים. הנה ציור פה של שחזור, של בעצם איך זה היה נראה. כלומר, זה מנזר, מה שנקרא, מנזר האם. בסדר? כלומר, לפה מגיעים בימי ראשון, ומפה יוצאים לכל מיני תאי התבודדות שנקראים לאורות. סליחה, לאורה ביחיד, לאורות ברבים. כשבעצם המנזר מספק את האוכל, את התשתית הכלכלית, בעצם לנזירים שבאים אליו. ושוב, זה אחד מתוך עשרות שנמצאים בכל המרחב של מדבר יהודה. ומשהו חשוב שצריך לדעת זה שאמרתי את זה שהיינו בסנט ג'ורג', ואדם שהלך למנזר בסנטה קטרינה, אמרנו זה כרטיס כיוון אחד. אבל בן אדם שהלך למנזר מרטיריוס, שעתיים הליכה מירושלים, יום וחצי הליכה מקיסריה, אומר לעצמו, וואלה, אני הולך להתבדד, שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, חמש, וואלה, כאילו, חומרים, אפשר לקנות כרטיס חזרה. אפשר, לא יודע מה, ללכת לשם לתקופה, לפרק זמן, לכמה שנים, ולחזור הביתה, אפילו לחזור הביתה בשלום. וזה מאוד מאוד משמעותי, כלומר השוני בין האנשים שהלכו למנזרים המאוד מאוד רחוקים ומבודדים, שהלכו על דעת למות שם, לבין נזירים שבאו ואמרו, אוקיי, אנחנו פה לפרק זמן, נראה יתאים לנו, לא יתאים לנו. הרי בן אדם שוב חי את החיים שלו ברומא, ביוון, הוא בחיים שלו לא יודע מה הטמפרטורה בארץ ישראל, הוא לא יודע איך זה נראה, איך זה מרגיש. אמר, נלך, נראה, הנה נחמד לי זה, בסדר? חירבת בצילה, לא רחוק מאיפה שהיינו בבוקר, ליד, לא רחוק ממודיעין, בסדר? הנה, על שלוחה במרכז נחל מודיעין, אפילו איפה שהתחלנו, זה של הדרשן, בסדר? העמוד של הדרשן, אתם רואים את כל האיתורים, כלומר שוב, זה לא חיים של עוני, כמו שזה אולי נשמע. צניות. בסדר? זה, כלומר, היה שם הרבה אושר והרבה הרבה הרבה מעמד, נקרא לזה, בכיר לנזירים שחיו שם. זה מה שרציתי להגיד. בואו נ... מה, איפה זה? זה ליד מעלה אדומים. ממש מול רמי לוי של מעלה אדומים. בואו נמצא החוצה, מה אתה מראה לי? ככה.
אין זרימה בנחל שילה? טוב, נסיים פה. לא, מה, אנחנו באמצע הסיור, אני למה יש לך? אני כבר... אנחנו אומרים, איבר... שפירושו בעברית. ארון מתים, בסדר? מאוד מאוד בולט בתקופה הביזנטית, סוף ימי בית שני, משקיעים בקבורה, מה שנקרא קבורה יחידנית. כלומר, אם עד אז קבעו בערימות, מה שנקרא, ונאסף אל אבותיו במאספה, היו שמים את העצמות, כלומר, הכבוד של הבן אדם היה שהעצמות שלו נמצאות על העצמות של האבא שלו ושל הבן שלו, ושהנכד שלו כולם יגיעו לאותו מקום. זה מה שנקרא תקופת בית ראשון, זה נקרא מאספה. בתקופת הבית השני ואילך, מתחילים להאמין במה שנקרא הישארות הנפש וכל מיני דברים כאלה, ולכן יש דגש עד היום על קבורה יחידנית. כלומר, אתה קבור לבד, איך אומרים, אם עשית טוב, תקום לתחיית המתים, אם לא עשית טוב, לא תקום, וכולי. אז סרקופג זה חלק מהסיפור הזה, זה סרקופגים שנמצאו בשכם, בחלק ה... צפון מזרחי של העיר, אזור הריבל, מי שמכיר מורדות הריבל היה בית קברות של שכם. עוד דבר נוסף שאני לא יודע למה שמו אותו דווקא פה, אבל בעיניי הוא מאוד מאוד יפה, בואו תראו, זה הרצפת של בית הכנסת בן הארן. זה המקורי, כן. שימו לב למה ש... מה זה קודם כל? איזה בעל חיים זה? עופר, לא? צבי, כן. ראינו חתיכה מן הארן בפנים. נכון, ראינו גם מן הארן בפנים, ולכן אני לא מבין למה זה לא איתו שם, כן? אבל שימו לב לדבר היפה הזה. כשבית הכנסת קם, כנראה לקחו צייר והוא צייר צבי. צייר אותו יפה. פיקס, איך אומרים? אפשר לראות גם עד כמה הוא ירד לפרטים עם הקרניים, בסדר? עיניים והכל פיקס. עכשיו, אנחנו יודעים שהייתה תקופה שבעצם אסרו על הימצאות של דמויות בבתי כנסת, בסדר? ולכן אנחנו משערים שהיה פה עוד צבי. שימו לב שהאבן הזאת, אתם רואים שיש פה בעצם שני סוגים, בסדר? עכשיו, מה שאומרים החוקרים ומספרים לנו, זה שמה שקרה, שכנראה שהייתה פה עוד צביעה יפה כמו האיש שם, בסדר? אממה, שמה שהיו עושים, בעצם היו משחיתים את הדמויות של בעלי חיים או של אנשים בבתי כנסת ובכנסיות. לתופעה הזאת של ההרס, של הרס ממש מכוון, של בעלי חיים ואנשים, היה שם, ועוד שנייה. לא, לא, התופעה הזאת שנייה ברח לי. ונדליזם? כן. איך אמרת? נכון, אינקולוקלזם. כלומר, אנטי-איקונות, כלומר, נגד דמויות. בסדר? ובעצם, היית היום מגיעים הצדיקים, הבית כנסת היה פעיל 50 שנה, 100 שנה, 200 שנה, אמרו שנייה, מה זה הדבר הזה? זה לא אצלנו. הרסו את הדמות של הצביעה כנראה שהייתה פה. אבל איך הוא ניצל? כנראה היה עליו משהו, ולכן ניצל מדי איזה. חלפו השנים, ואמרו בעצם שנייה, זה לא כזה אסור, זה לא עבודה זרה. לקחו צייר, אמרו לו, אתה רואה את זה, תעשה אותו דבר. ואיך אומרים, ויצא העגל הזה. כן, אבל הוא מסכן נבך, לא ידע לתת עבודה, ונהיה אחד יפה ואחד מכוער שנראה כמו איזה תרנגולת ששכחו לשים לו קרניים. כן? איך אתה מסביר את זה מול הקרובים שבאנו נמצאים שם? מה? יש את הקרובים מעל לך ועל... נכון. זה באמת יוצא מן הכלל. כן. דבר אחרון, אולי ככה נסיים עם האבנים שנמצאות שם. לא צריך ללכת, רואים שם את האבנים העגולות האלה. האבנים העגולות האלה נקראים מעגלות. מה שבעצם היו עושים פעם, היו על הגג של הבית כדי שלא ייכנס הגשם, ובשביל זה ככה רציתי לסיים הדבר הזה, היו לוקחים את המעגלה הזאת, שמים איזשהו סיד למעלה, ואתם רואים שאפשר לקחת את זה, זה מתגלגל, ואתה מהדק את זה, וככה בעצם הגשם לא נכנס לתוך הבית. אז זה נקרא מעגלה, ודמות שהתפללה לגשם, אנחנו מכירים את חוני המעגל. בסדר? אז אנחנו אומרים חז"ל, למה נקרא שמו מעגל? לפי שעשה עיגול, ואמר, איני יוצא מפה עד שלא ירדו גשמים וכולי.
יכול להיות שחוני גם עבד בתור מעגל של גגות, והוא, איך אומרים, אם אין לו גשם, מה אין לו? עבודה. אין לו עבודה. אז הוא התפלל לגשם. הכל אינטרסים. חברים, תודה רבה שבאתם. היה כיף. היה ממש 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 כיף ככה. אולי ניכנס לאולם של שלום על ישראל ונתפלל שם. אני בספק אם יהיה לך מעניין, אחי. נראה לי אנשים מתפזרים. רגע, מי רוצה להתפלל פה תפילה קצרה? המעגלה. Thank you.